שלום לדריה אטמנוב. שלום. אטמנוב או אטמנוב? אטמנוב. אטמנוב. בואי תציגי את עצמך, אני רוצה שתציגי את. אני לא אעזור לך הפעם. יואו. יאללה, קדימה, נו. מה, להגיד שאני מתעמלת וכזה? כן. אוקיי, אז אני מתעמלת אומנותית. אוקיי. אני בת 19. לא יודעת, והנה, אני בפודקאסט. אוקיי, אז אני אציג אותה יותר טוב. מדובר בדריה אטמנוב, בת 19, כמו שהיא אמרה. היא פיינליסטית. היא סיימה מקום 5 באולימפיאדה בפריז, והיא אלופת אירופה לשנת 2022, ויש לה מדליה מקרב רב מאליפות העולם ב-2023, והיא גם אלופת ישראל, את אלופה בכללים, בלי שום קשר. אז קודם כל, אני שמחה מאוד לארח אותך בפודקאסט. אני שמחה להתארח. הכבוד הוא לי. ויאללה, בואי נתחיל לדבר קצת עלייך, על המתעמלת שאת. את קודם כל מהממת ביופייך, גם חיצונית וגם פנימית, מהמעט שיצא לי לדבר איתך פה. אני רוצה שנתחיל ונגלוש לכל ההישגים שלך, ונתחיל מ-2020 בג'וניור, שהיית קטנה וחמודה. היא כבר שכחה ואני לא שוכחת אף פעם. קטנה וחמודה, אלופת אירופה, 2020, בתרגיל העלות, נכון? כן. מטורף, כאילו. מה החוויה שלך מהתחרות הזאת? התחרות הזאת הייתה קצת מוזרה, כי זו הייתה התחרות הראשונה שלי בבמה עולמית גדולה כל כך, וזה היה בקורונה. נכון. זה היה סגר, כאילו. נכון. ולא היה קהל, ולא היה אף אחד, אז בתחרות הזאת זה קצת הרגיש יותר כמו אימון מבחן. אוקיי. ובכלל, פעם ראשונה לצאת לתחרות כזאת, וזה כאילו אליפות אירופה, אז כאילו מעמד גדול. כן, והרגשת לחוצה או שהיית בטבעי שלך? לא הייתי לחוצה, כאילו, תמיד יש את ההתרגשות הזאת של התחרות, אבל זה לא לחץ, כאילו, זו התרגשות שמנטפת אותך למקום טוב. זאת התרגשות טובה. כן, זה תמיד התרגיל הראשון, את לחוצה, ואז את כזה מבינה, רגע, זה לא כזה מפחיד. זה לא כאילו, כזה זה כיף. ואז את נכנסת לב, ובסדר. ובסדר. קודם כל, אני יכולה להגיד לך כצופה מהצד, שצפיתי בך אז ב-2020, כן, תופתעי, צפיתי בך. גם אני מופתעת מעצמי. קודם כל, אני נורא אהבתי את התרגיל כדור שלך, ואת העלות. וואי, את רוצה, אני אספר לך את התרגיל כן, בבקשה. אוקיי, היה קטע בקורונה לי ולאמא, וואי, סקופ, לא, כאילו זה קצת מביך, ראינו סדרות קוריאניות. אוקיי. אני נורא אהבתי, וזה היה מסדרה קוריאנית, עם שחקן שמאוד אהבתי, וסדרה שמאוד אהבתי, והיה שם את המוזיקה הזאת כל הזמן, וכאילו, ואמרתי, אמא, זה יכולה להיות מוזיקה טובה לתרגיל. ושמענו כמה פעמים ואמרנו, כן, דווקא יכול להתאים לכדור וזה. לא זוכרת, חצי שנה אולי הלכתי לילד כל הזמן, כאילו, אני יכולה את המוזיקה הזאת, אני יכולה את המוזיקה הזאת, כל כך אהבתי אותה, שבסוף הדבר היא הסכימה, היא אמרה לי, כן, בואי תנסי, תעשי לי תרגיל. עשיתי את התרגיל הישן שלי עם המוזיקה הזאת, ואמרנו, נראה אם יתאים, עם זה כל כך רציתי, שכל כך התאמצתי לעשות יפה עם המוזיקה, והיא הסכימה. היא הסכימה למוזיקה הזאת, וזה נראה לי הייתה המוזיקה הכי אהובה עליי בכל השנים בכלל, כאילו. יותר מבועלה? יותר, כן. יותר מהתרגיל? זה שממש אהבו, אבל יותר. מבחינתי היה להישאר איתה עד הסוף, לעשות רק עם המוזיקה. 5 שנים, 6 שנים, אין לי בעיה. קל, כאילו מה זה אהבתי אותה. אז זהו, אז נורא אהבתי את התרגיל הזה, כן. וואו, תקשיבי, קודם כל זה מטורף, לא ידעתי, איזה סקופ טוב. יפה, אני יכולה להגיד לך אישית שאני נורא אהבתי את תרגיל הכדור שלך ב-2022, וכולם יסכימו איתי, נראה לי, כולם יעידו על זה. קודם כל הבגד, זה הבגד הכי יפה שראיתי. אני גם אהבתי אותו, הרגשתי כמו נסיכה. תקשיבי, את לא היית כמו נסיכה, את היית נסיכה עם הבגד הזה, קודם כל שתדעי. זה שנת 2022, בואי נתקדם קצת שנתיים קדימה, אין כבר קורונה, או שיש אבל כאילו לא כמו שהייתה, הכל נרגע, ואת עולה לסניור, ואת עולה לסניור ב-2021, ואז כבר לינוי פרשן, נכון? יש לי שנה עם לינוי וניקול, ואז את מתחילה. וזהו, ואז את עולה לבמה באליפות אירופה שהייתה בתל אביב, ואת אלופת אירופה. כן. איך הרגשת, כאילו? כי זה היה מטורף, כי זה... אני לא יודעת כאילו אם אחרים ציפו, לי זה היה כל כך לא צפוי, כי גם לפני האליפות אירופה הזאת, אני חושבת משהו כמו 1.5 חודש, שברתי את הרגל. כאילו רגל אחרת, רגל עם רגל. אז רגע, אז גם לפני האליפות אירופה ב-22, הייתה לך פציעה. אני שברתי אותה בגביע העולם בבקו. שהיה אז. התחרתי בגביע העולם עם השבר, כי אמרנו, אני יוצאת, אני עושה אותו. יצאתי, עשיתי את הגביע העולם הזה, הוא היה לא רע, כאילו היה ממש בסדר.
אולי גם היו מדליות, אני חושבת שכן, אני לא... את זה אני לא זוכרת. ואני גם לא, אבל אני חושבת שדווקא היה טוב, ואחרי זה חזרנו לארץ, ואמרתי להורים שלי שממש כואבת לי הרגל, והם אמרו, טוב, אנחנו חייבים לנסוע לעשות צילום, ואני עוד לא רציתי, כי אמרתי, כאילו, אין לי שם כלום, עזבו, כאילו, הכל בסדר, יש אליפות אירופה, הכל טוב. תנו לי להתרכז בזה. כן, הכל טוב. לא, אבא נורא התעקש לנסוע לעשות צילום, לבדוק שכאילו הכל בסדר, לא להחמיר את הפציעה אם יש משהו. נסענו, עשינו, אומרים יש שבר, מגבסים אותי, ואני כזה, אוי. לא התכוונתי לזה. אין לי זמן לזה עכשיו. מה השבר עכשיו? אין לי כוח לזה. זה 3 שבועות שהייתי מגובסת, עבדתי בישיבה, כאילו, ואחרי זה חזרתי. כזה. אז את רוצה להגיד לי שבמהלך האליפות גם הייתי עם פציעה? לא. לא. כבר הספקתי להשתקם ממש לפני, והיה לי משהו כמו 3 שבועות שהיו, 3 שבועות של הכנה מלאה. כאילו שממש עשיתי הכל. הכל עם קפיצות שלמים, כאילו... אז ברוך השם זה לא נגע לך באליפות אירופה. לא. אבל כאילו הדרך עכשיו הייתה קצת קשה, בגלל הפציעה והלחץ שאין זמן וזה כאילו אליפות אירופה בארץ, וזה שנה ראשונה, ואת רוצה לצאת ולעשות ולהראות. לגמרי. במזל הספקתי כאילו להשתקם לפני, כמובן עם עזרה מכל הצוות, זה לא רק אני. קודם כל, ברוך השם שזה לא נגע לך באליפות אירופה. כאילו זה מדהים אותי כמה הדרך שלך הייתה קצת תלולה. ועוד מההתחלה זה היה ככה, וזה רק מסביר על כמה מתעמלת גדולה את, ואני יכולה להגיד לך, עוד מעט ניגע באליפות העולם בווננסיה, אבל אני רוצה להגיד לך לגמרי שאת פשוט, אני בכיתי, כאילו כשזכית בערד, אני אמרתי לעצמי, כאילו אם הילדה הזאת, אחרי כל הפציעות שהיא עברה, עולה במקום שלישי באליפות העולם, זה פשוט השמיים, הם אפילו לא הגבול בשבילך, כאילו, בקטע, אני כל כך התרגשתי בשבילך, והייתי כזה, אמא, היא זוכה, אני לא מאמינה, וכאילו אמרתי, וואו, זה פשוט שלך, כאילו, אי אפשר לקחת את זה ממך, דריה, אי אפשר. אז זה היה מונולוג קצר עלייך. בואי נמשיך ל-2023, השנה קצת לא פשוטה שהייתה לך. שהתחילה ב-2022. שהתחילה ב-22, ונגררה. איך את מרגישה בתחילת העונה של 23? מה הלך רוח באימונים? אוקיי. 2022 באליפות עולם בבולגריה, זה כאילו גם אליפות עולם שכולם אמרו, היא תזכה, כאילו היא מוכנה. איך לא דיברתי על זה? רגע, שנייה. נחזור רגע אחורה. זה פדיחה שלי, מרוב שאני מתרגשת לראות את דריה פה, אבל אי אפשר לשכוח את אליפות העולם בסופיה, ב-2022. רגע, איך לא אמרתי על זה? וואי, תקשיבי, טעות שלי רצח, סליחה. אוקיי, אז סיימנו את אליפות אירופה, דריה היא אלופת אירופה, ואז כמה חודשים אחרי זה אליפות העולם, סופיה, בולגריה, עניינים, פעם ראשונה באליפות עולם בסניור, נכון? התרגשות, הכנות. הכל בשיא. הכל בשיא, הכל מושלם, הכל זה. רגע לפני שקוראים לדריה אטמנוב למשטח. נשבר. מה קרה, דריה? בואי תספרי. אוקיי, הגענו לאליפות עולם הזאת, באמת בהכנה שיא, אני, עדי, הקבוצתי, כולנו כאילו, ממש היינו... מוכנות, טיל. בשיא ההכנה, כן. וזהו, ואנחנו עושות חימום והכל, ואני מרגישה קצת כאבים בכף רגל. אני אומרת, לא נורא. כואב, כאילו, הכל בסדר, תחרות, סבלי, כאילו, אחרי זה יש לך שבוע חופש, תבדקי הכל. לא עכשיו, לא לכאוב עכשיו. אני אומרת, כאילו, הכל בסדר. שקט. ואני מגיעה את עצמי ואני עושה, הכל בסדר, אולי זה מלחץ, אולי זה דמיון מודרך. אני אומרת לעצמי, כאילו, זה בראש, זה בסדר, תרגי, הכל טוב. מחליפה לבגד, ובסופיה יש 2 אולמות, יש אולם למטה, ויש את האולם שעולים במדרגות, עולים אליו, אוקיי, תראי, אני בחיים לא הייתי באולם בסופיה, אז אני לא יכולה להגיד. אז אני מסבירה, ושם הארנה נמצאת למעלה. עכשיו, באולם למטה זה אולם חימום, ואנחנו עושות שם את החימום, אני שמה בגד, ואנחנו מתחילות להריץ תרגילים במוזיקה, כאילו עובדות לפני התחרות. ואנחנו מתחילות להרצה, ואני עושה תרגיל, אני עומדת, באמצע התרגיל הייתה לי קפיצה, ובניטור יוצא לי קליק מהכף רגל, שכשאני נוחתת, אני מבינה שאני לא יכולה לעמוד על הרגל הזאת. עכשיו, עוד פעם, באמצע תרגיל, אני ספורטאית, אני לא יכולה להרשות לעצמי לעצור, אני לא יכולה להרשות לעצמי לבכות, לשבת, כאילו, אין, אסור להראות, גם אליפות עולם, להתחרות, אסור להראות לאף אחד שכואב, או משהו לא טוב, או לא תקין, או לא זה. אני מסיימת את התרגיל הזה באולם חימום, אני קמה מהמשטח, ואני כאילו, אני ניגשת לילד, ואני מסתכלת לה בעיניים, ואני עושה לה לא עם הראש, כאילו משהו לא טוב. ונטלי יושבת לידה, ברטלר, הפיזיותרפיסטית שלנו.
יושבת לידה, ואני מסתכלת עליהן, ואני... עם דמעות? נראה לי בעיניי, לא דמעות, אימה. כן. זה כזה פחד שאני בראש כבר מבינה שזהו, שזה לא בסדר, זה לא פעם ראשונה שאני שוברת רגל, אני יודעת מה הכאב, אני יודעת איך זה מרגיש, אני יודעת איך הגוף שלי מגיב, ואני מבינה שזהו, כאילו זה שבר, ועכשיו אני לא יודעת, יש לי שתי אופציות, כאילו זה או להבין שאת לא יכולה לעשות ולרדת מהתחרות, או לצאת עם השבר ולעשות, כי גם את זה כבר עשיתי. כן. ואנחנו מחליטות שמביאים לי כמה משככי כאבים, ואנחנו ואת ממשיכה. עוברות לארנה למעלה, ואני יוצאת להתחרות, כי זה אליפות עולם. זה לא סתם עכשיו, זה תחרות. כן. צריך לצאת, צריך להראות, את ספורטאית, את חייבת, זה לא... show must go on. כן, ואני זוכרת שבדרך לארנה אני צולעת, כאילו, כי כואב לי. כאילו זה כואב ברמה שאף משכך כאבים לא עוזר. וכאילו, וגם הילד אומרת לי שאסור להראות חולשה וזה, ואני מקשיבה לה, ואני מנסה ללכת רגיל, ואמרנו, אוקיי, רגע, אני אשתה קצת מים, אני אנוח, אני אשים קצת קרח, יהיה בסדר, נצא להתחרות. עוד פעם, אני מנסה, אני שמה את החישוק על הרגל, פוזה ראשונה, מנסה לזרוק, לא יכולה, כאילו, כי זה לא הקטע של ההתמודדות עם הכאב, זה פשוט פיזית לא יכולה. הרגל לא מגיבה. אמרנו, ננסה לעשות אלמנטים בלי רלוון, ננסה ככה, ניסינו הכל, ואי אפשר. וכאילו, ואני מסתכלת על הילד מסתכלת עליי, עידה שם, אנחנו מסתכלות כולנו אחת על השנייה, והיא שואלת למחוק, ואני אומרת כן, וזה קשה, זה עם דמעות בעיניים, כי רצינו את האליפות עולם הזאת. יכולתי לעשות קריטריון אולימפי כבר בשנה הזאת, נכון. כי אז זה כאילו היה השלישייה הראשונה בקרב רב. ונורא רצינו את זה, כאילו זה גם פעם ראשונה בהיסטוריה, לדעתי שנתנו הזדמנות כזאת. בסדר, רצה הגורל, לא התחרתי, לא נורא. אמרתי, יאללה. הכל טוב, ממשיכים, כאילו, כן, התבאסתי על זה יומיים, כאילו, נורא התבאסתי על העבודה של המאמנות איתי, שהם כל כך השקיעו הרבה ועבדו, גם למאמנות היו דמעות בעיניים? מאמינה שכן. מאמינה שכן, אני בטוחה שכן. אפילו אותי זה מבאס ואני לא מאמנת. כן. במיוחד היא מתאמנת כמוך. זהו, אבל אז יצא לי שם, כאילו, נסענו, גיבסו אותי שם. נסעת לבית חולים בבולגריה, כאילו. כן, זה חוויה בפני עצמה. וואלה. נו, תספרי על הבית החולים בבולגריה. חזרתי בזמן הרגשתי, אני לא הבנתי מה זה המקום הזה, לאן הגעתי, כי את יודעת בישראל, גם הכל משוכלל, נקי, נעים. אימא'לה, הגעתי ישר, אמרתי, אוי ואבוי, לאן הגעתי. לא משנה, עשינו צילום, בדקו. בסדר, גיבסו אותי, ואז יצא לי שם כמה ימים כזה, הסתובבתי עם ההורים. נכון, אכלת פופקורן בקהל, ראיתי. כן, הגעתי איתם בקהל, צפיתי בתחרות, אמרתי, זה באסה, אני רציתי להתחרות, לא לצפות בתחרות הזאת. כן. אבל בסדר. זהו, ואז חזרנו לארץ, ואמרנו, יאללה, מתחילים כאילו שיקום, הכל בסדר, כאילו, יהיה לי עכשיו כמה ימים חופש, כמה ימים, יהיה לי 10, נראה לי היה חופש טוב. וואו, חופש מעולה. כן, ארוך. אמרנו, יאללה, אני נחה ויאללה, רבותה. ממש, יאללה רבותה, הכל טוב, כאילו ממשיכים. אז זה פיזיותרפיה עם נטלי, שיקום, עוד פעם, עבודה על כל מה שאני יכולה חוץ מעל הרגל, כדי שאחרי זה אני אחזור ואני אהיה חזקה, וישר נתחיל לעבוד. לא יודעת מה היה שם לא טוב בדרך, זה כבר ההתחלה של העונה של 23. נכון. לא יודעת מה השתבש שם, לדעתי בסביבות פברואר, אני עוד פעם שברת את הרגל. באותו המקום, אותה פציעה, אותו דבר בדיוק. איזה קטע. ואף אחד לא מבין מה קורה. כי כאילו, כי הכל בסדר, כי הכל היה בסדר, וכבר התחלתי לעבוד, ויש תרגילים, כבר המצאנו את כל התרגילים, והכל מוכן. הכל מוכן. ועוד חודש... Let's get loud, כאילו. ממש, עוד חודש צריך לצאת לתחרות. ואין, כאילו. אבל עוד פעם, כאילו, את יודעת, לא מרימים ידיים, ספורט, קורה, זה קשה, זה לא כיף, זה חלק מהדרך, פציעות. וואו, קודם כל, אני מאוד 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 חושבת שאת, תותחית שאת חושבת על זה ככה, כאילו, אני חושבת שאם מדובר בספורטאית אחרת, אם נגיד אני הייתי כאילו אומרת לעצמי, שאני הייתי צריכה לעבור את מה שאת עוברת, בפציעה השנייה כבר הייתי אומרת, טוב, אין לי כוח לזה, כאילו, מה הולך פה? אז זה ממש כל הכבוד לך, וזה כבר משהו... כאילו, כשיש איזה חלום, כשיש מטרה, אין... אז את לא רואה... אין דבר כזה, כאילו, אוי, פעם שנייה, טוב, אני אוותר, כאילו כזה, לא. יש לי את החלום הזה, יש לי את המטרה הזאת, יש כל כך הרבה אנשים שעוברים את הדרך הזאת איתי, ועומדים שם איתי ביחד ובשבילי, שאני לא יכולה לאכזב, כאילו, לא רק את עצמי, גם אותם. כאילו, מה עם כל ההשקעה נכון, שלהם? לגמרי. כאילו, אי אפשר גם להיות אגואיסטית בקטע הזה. נכון. ובסדר, קורה פעם שנייה גם, עוד פעם,
הכל טוב, אנחנו חזקות, אנחנו ספורטאיות, אנחנו ממשיכות הלאה. נטלי איתי, הילד איתי, כולם איתי, ההורים שלי איתי, ואנחנו אומרים, יאללה, משתקמת מזה, הכל בסדר. ואנחנו איתך, הלו. כולם איתי. אוקיי, גם, משתקמת מהפציעה, מורידה את המגף הענק הזה שהיה לי על הרגל. המגף סטייל. היה, כן, את הסרטון. כן, שאת עושה עם מעלות ככה. כן, כן, כן. מורידה את המגף, הכל טוב, כאילו, אומרת, יאללה כבר, וזה כבר הייתה לפני אליפות אירופה, ב-23. די, בא לי להתחרות, כאילו. כן, זהו, כי כבר חצי עונה, ואת יודעת, עוד מעט הקריטריונים. ואת רואה את כולם, את רואה את המתחרות שלך, גם מתחרות בתחרויות. נכון, אני צופה בכל התחרויות. ומה את חושבת? ואני רואה איך הן מתקדמות, ואני אומרת, כאילו, אני חייבת להתחיל לצאת, אני חייבת להתחיל לשמוע מה השופטות אומרות, מה המאמנות אומרות, כאילו, מה אנחנו צריכות לשנות, לתקן, כאילו. נכון. צריך לצאת בשביל להגיע מוכנה לאליפות עולם. נכון. אני עושה אימון מבחן. בווינגייט? בווינגייט, אני עם בגד. עכשיו, זה לא היה ממש אימון מבחן, פשוט אמרנו, אני אשים בגד רגע, בואי תסבירי רק מה זה אימון מבחן. אוקיי. אימון מבחן זה כשאנחנו בעצם עושות ממש הדמיה של מבחן, כאילו של תחרות. שמות בגד, כן, שמות בגד, כל הבנות זזות מהמשטח, את לבד על המשטח מול המאמנות, קוראים לך בשם, את ממש נכנסת כמו לתחרות, עושה תרגיל אחד שלם בלי עצירות עם הכל, יוצאת ואת שמעת מה יש לתקן, כאילו, ואת ממש רואה, כאילו, כן. איך יהיה לך בתחרות. אוקיי. זה לא תמיד, אבל כאילו זה אחלה בדיקה. וגם מחשבים את הציונים. כן. כשהם מביאים. עכשיו זה לא היה ממש אימון מבחן, פשוט רצינו לראות איך אני עם בגד, כי כל השנה לא התחרתי עדיין, והרגשה של בגד גם על הגוף ותרגיל זה קצת שונה, זה מכניס אותך קצת לאדרנלין וקצב וכוח, וצריך לבדוק גם ככה. אז אני שמה בגד, ואני עומדת בפוזה, אני זוכרת על ההתחלה יש לי קפיצה, ועל ההתחלה עלות. עלות. ועל ההתחלה בקפיצה הראשונה, יוצא לי קליק מהכף רגל, בדיוק באותה קפיצה, בדיוק באותו מקום, אני נופלת על הרצפה, ואנחנו אוי לא. עוד בלי, יש לי צמרמורת שאני מספרת, בלי כולם הבינו ישר מה קרה עוד פעם. זה כאילו בשלב, כאילו זה כבר הייתה הפעם השלישית, שזה היה שבועיים לפני אליפות אירופה לדעתי, שכאילו כבר אמרתי, טוב מה? טוב, מה קורה? מה נסגר? די. אני זוכרת שאחרי זה גם עוד פעם, ישר התקשרו לאבא, לנטלי, דיברנו, שלחנו תמונות, עניינים, תעשו צילום. וואי. מזל שזה לא היה בבולגריה. ממש, זה היה בארץ לפחות. נוסעת, עושה צילום, בסדר. עוד פעם אותה רוטינה, את אומרת. שבר, כולם כבר ידעו, לא היה צריך לעשות את הצילום הזה בכלל, כאילו עוד פעם, מגבסים לי את הרגל, והפעם אנחנו מנסים טקטיקה אחרת, כי לפני זה הייתי במגף כל החודש וחצי, והפעם אמרנו, אוקיי, נגבס לגמרי. לא להוציא אותה מהגבס, ורק אחרי זה לעבור למגף, ורק אחרי זה כאילו אפשר לחזור לעבוד. בפעם השלישית התחלתי לעבוד עם האורתופד אסף אלבגלי, אם אני לא טועה, כאילו. אוקיי. אסף. אוקיי, תודה אסף. כן, תודה רבה. התחלנו לעבוד איתו, והוא היה בעצם צמוד אליי עד סוף האולימפיאדה, כאילו, הייתי באה אליו לביקורת כל חודשיים, כדי ממש להיות על זה כל הזמן. אז הוא הציע את הטיפול הזה, ואמרנו נסכים, ואז התחלנו את השיקום פעם שלישית. עכשיו, לפני השיקום... הוא הביא לך גלידה לפחות? לא. לא, פשוט אומרים פעם שלישית גלידה, אז... סתם, האמת מלא הביאו, כאילו, הילד שלחה אותי לשבועיים לנוח בבית, הרחיקה אותי מהאולם, אמרה לי, את תנוח שבועיים בבקשה, כאילו. את לא תחזרי לפה, אין פה זה. כי גם ככה הם טסו לאליפות אירופה, ואז היה להם חופש וזה, ולא היה לי למה להגיע, הייתי עובדת בבית, כאילו, עושה כזה עם עצמי, כושר, חימום, קצת מכשיר, לא לשכוח, אבל לא הגעתי לאולם. הייתי נוסעת לנטלי להרצליה לעשות פיזיותרפיה, תרגילים, חיזוקים, טיפולים. וזה עזר לך החופש הזה? אני חושבת שכן. הוא קצת החזיר אותי כי אני אגיד לך מה, אחרי השבר השלישי, כאילו כשפעם שלישית נשבר, אני זוכרת גם שאמרתי לילד שכאילו, אולי זה לא בשבילי הספורט. אמרתי, כאילו... הייתה לכם שיחה כזאת כבר? כן, כי כאילו אמרתי פעם שלישית ברצף, מה יכול להיות? כאילו אמרתי לה, אולי זה לא בשבילי, אולי עדיף שאני אפרוש, והיקום רומז לי שזהו, כאילו הדרך שלך נגמרה בספורט הזה, כי זה פעם שלישית ברצף, ואין לי תחרות אחת בין לבין. אומרת, אולי כאילו היקום... מתי זה קרה, השיחה הזו? זה היה ממש לפני... ביום ששברתי. כאילו, ביום ששברתי, ואבא הגיע, ואני, כאילו, עם דמעות בעיניים, ואני אומרת לה שאולי זהו, כאילו, וזה הדרך של היקום לרמוז לי שסיימת, כאילו, ואת שלך עשית בספורט, ואיך תתעסקי בדברים אחרים. ואני זוכרת שאז, כאילו, הילד באמת הייתה שם בשבילי, אמרה לי
כאילו ממש אמרה לי, אני לא מוותרת עלייך, אני שם איתך, את תעשי את הקריטריון לאולימפיאדה, ואת תטוסי לאולימפיאדה הזאת. כמה זה חשוב, מאמן? זה נתן לי כל כך הרבה כוח שאני לא יכולה להסביר, כי כאילו, זה הדרך שלנו ביחד. אני עוברת ככה יד ביד עם הילד, כאילו, את כל הדרך הזאת. אני לא עושה שום דבר לבד, ואם לא היה לי את הגב שלה ואת התמיכה שלה ואת הביטחון שהיא שם בשבילי, וגם אם אני נפצעת, היא עוברת את זה איתי ביחד. והיא לא מוותרת עליי? והיא לא מוותרת עליי. כאילו זה, א', נותן לי את הכוח לא לוותר על עצמי, ולא לוותר בשבילה. לא רק בשביל עצמי, אבל גם בשבילה. כי אנחנו צוות, בסופו של דבר. לגמרי. אנחנו ממש יד ביד. זה היה לי כל כך חשוב, וזה כל כך עזר לי לעבור את המשבר הזה. כאילו, אני מודה לה כל יום על זה שהיא לא ויתרה עליי. זה קודם כל סיפור מאוד מרגש. זה באמת מאוד מרגש, כי אי אפשר לעבור את זה לבד. זה משהו שהוא נראה לי על גדר הבלתי אפשרי, במיוחד בספורט כזה של התעמלות אומנותית, שיש המון אינטנסיביות. אז זה כל כך חשוב שמאמן יהיה שם לצידך, ויראה לך את הדרך, וזה בדיוק ההגדרה למאמן טוב בעיניי, כאילו. מאמן שלא מוותר, גם כשאת מוותרת על עצמך, הוא לא מוותר לך. וזה קצת מזכיר את הקשר עם ההורים שלנו, לצורך העניין. שגם בלי שום קשר לאימונים וכולי, יש את ההורים שלנו שתמיד יהיו בשבילנו, לא משנה מה יקרה. אז זה קצת, זה כמו אימא שנייה כזאת, בטח היא הייתה בשבילה. היא לא כמו הילד אימא שנייה שלי, היא לא כמו אימא שנייה שלי. אין בעיה, לא אמרתי כלום. לכל דבר. כאילו, ראיתי אותה יותר מאת אימא שלי, נתחיל מזה. ביליתי איתה יותר מאימא שלך? כן, הייתי ישנה בווינגייט, אז כאילו גם את ההורים. הייתי ישנה שם. כן, הייתי דירה ליד הקבוצתיות. נו, ואיך היה? מה היה אחלה? את הרגת אותי. כזה דופקת בדלת. יש לך חלב? רומי, את ישנה. לא, בואי, בא, כאילו כזה. די, נו, היו לכם שיחות לתוך הלילה כזה? לא, כאילו, אני אגיד לך מתי הייתה לנו שיחה לתוך הלילה. אוקיי. לפני שטסנו לאליפות עולם ב-23. גם ככה טסנו בלילה. אז אמרנו, כאילו, גם יום אחרי זה היה לנו חופש, אז גם ככה טסנו בלילה, אז אמרנו, יאללה, סחנשים. יאללה, סחנשים. וזהו, כן. אז זה היה, כאילו, זה חוויה זכורה ממש. נראה לי, היינו עם הדר, הייתה שם. אני זוכרת בוודאות את הדר. אני הדר ועדי. לא זוכרת מי עוד הייתה, אבל כאילו, אולי גם שני הייתה, אני לא זוכרת. כן, ורגע, ועם מי ישנת בווינגייט? בהתחלה ישנתי עם עדי בחדר. וואי, זה ממש כמו... תראי, זה כאילו ממש כמו שאנחנו רואים אתכם כל הזמן נוסעות ביחד לתחרויות, וזה ממש אתם גם ישנות ביחד. זה הכל ביחד. איזה מדהים. ואז, ואת השנה האחרונה כבר ביליתי לבד. לבד. אז גרת לבד. גרתי לבד. יואו, נו, ואיך זה? לא כיף. לא כיף? מסכימה איתך. לפעמים זה סבבה, נגיד בימים שאת צריכה את השקט שלך, ורוצה כאילו להניח את הראש ושאף אחד לא יפנה אלייך ולא ידבר ולא יפריע, זה סבבה. אבל לא תמיד כיף להרגיש בודדה. זה לא כיף, כן. זה לא כיף. אני גם הייתה לי תקופה שהייתי גרה לבד, וזה לא כיף. כן. אז איזה קטע שהיית גרה מול הקבוצתיות. כן. וואו, ואיך הייתה הכנה לאליפות העולם ב-23? מה היה אחרי נורא נהניתי מההכנה הזאת. נהנית מזה? מאוד. היה לי קשה, אבל כאילו, אבל זה להעריך את הקושי הזה, אחרי שאת 10 חודשים לא יכולה לעמוד על הרגליים. 10 חודשים את מגובסת, ואת רואה את כולן מתקדמות, וכולן עושות, ואת רואה את כולן בוכות כי קשה, ואת גם רוצה לבכות כי קשה לך, כי כאילו, את לא רוצה לבכות כי את לא יכולה לעשות משהו. וזה קושי, כאילו, קושי פיזי, זה חד משמעית קושי שהוא עדיף. כאילו, אני שמעתי מה אלונה אמרה פה בפודקאסט, ואני מסכימה איתה לגמרי, שקושי פיזי הוא עדיף על קושי מנטלי, והוא גם כיף. כן, לנו, מה לעשות כספורטאיות, כאילו, בהתעמלות האומנותית, הקושי הפיזי הוא כיף. זה כיף לצאת חצי מטה מהאימון. כן, זה כיף. זה כיף לצאת, לסחול על הברכיים, להיכנס לאמא לאוטו ולהגיד לה, שרדתי. היה לך אימונים כאלה שהיית כבר... כן, ברור. יו, מה? באמת? איזה קטע. בא לי גם. אז איפה היינו? היינו בשיחה לפני אליפות עולם בוולנסיה. אז איך ההכנה איתה? מה עשית? אמרת שנהנית? אז עוד פעם התחלנו כאילו גם שיקום, חזרתי לאט לאט, בתקופה היה לי נגיד 2 ימי חופש בשבוע, כדי לא להעמיס יותר מדי על הרגל. נייס. ומה היית עושה בימי חופש? נחה סידורים, כאילו, את יודעת, עניינים שעבד, מה שצריך, כאילו, הייתי דוחפת להם לחופש. איזה מצחיקה. באמת. וזהו, ואז כאילו, בהכנה גם הדרגתי נורא התחלנו, לא ישר
עומס בבום על הרגל, היה לי, לדעתי, 1.5 חודשים, אולי 3 חודשים היה לי להשתקם לאליפות עולם, וכאילו, וזהו, ופה כאילו כבר אמרתי, אין מצב ששוב משהו משתבש לי, כאילו אני על זה. עשיתי כל מה שצריך, אכלתי כמו שצריך, תאמנתי כמו שצריך, הקפדתי על כל הפיזיותרפיה שנטלי נתנה לי, הקפדתי לקחת את כל הוויטמינים, כאילו אמרתי, אני מהצד שלי עושה הכל. זה שלי, את אומרת. כן, ומה שיהיה יהיה, אבל אני עושה הכל, כאילו כזה. ובאמת עשית את הכל. באמת עשיתי את הכל, ואיילת ועידה הכינו אותי ממש כמו שצריך, כאילו מהפן המקצועי לאליפות עולם. וזהו, והגענו לשם, וגם, את יודעת, יום ראשון, שני של התחרות. בואו נדבר רגע על התחרות לפני, במילאנו. באיטליה. כן. ראיתי, פעם ראשונה שעלית, ראיתי שהיית בחימום והחזקת שלט. We love you Daria, we miss you, משהו כזה. זה היה בסוף התחרות. זה היה בסוף התחרות, והייתי עם חיוך כזה מקסים, וזה היה בעצם ההופעת בכורה שלך לשנת 2023. ביולי. נורא חשוב. וזאת בעצם הופעת הבכורה, שראינו את התרגילים שלך, ואני זוכרת שאני הייתי ככה עם הטלפון, נו, מתי דריה עולה? וראיתי את החישוק המהמם, ואז את הכדור של היונה הנבנה. קודם כל, וואו, איך אהבתי את התרגיל הזה. די, מה? למה לא שם לך את זה גם ב-24? די, אני גם שואלת. סתם ממש אהבתי את התרגיל הזה. מה זה? קודם כל, כל הסט שלך מ-2023 נורא אהבתי, במיוחד את הסרט, עם ההלואוין הזה. נכון. שהיית, וואו, תקשיבי, היית פשוט, וואו, אומנית כאילו, שהופעת בוולנסיה. אז יש את ההופעת בכורה במילאנו, ואז ולנסיה, בעצם בספרד, אוהדים משוגעים, לא נורמלי. וואו. נו, איך החוויה? שאני אומרת, וואו, אני עולה לתרגיל הראשון, ואני אומרת, כאילו, כן. לא, את יודעת, גם אני עולה ואני אומרת, כאילו, בסדר, לא התחרתי כל השנה, אמרתי, אם לא יצעקו לך יותר מדי, אל תתרגשי, זה לא כאילו אוהבים אותך, פשוט לא מכירים עדיין. כאילו, הכל בסדר. לא, אני עולה גם, כאילו, גם בימים הראשונים, נראה לי הם צעקו לכולם. כאילו, הם פשוט אוהבים את התעמלות אמנותית, אז הם צעקו לכולם, וקהל נורא חם, נורא אוהב, ולי הרבה יותר קל להתחרות באולם עם קהל רועש, כי זה נותן לך עוד יותר כוח. כאילו, גם ככה בתחרות יש לך עוד אדרנלין, זה נותן לך את הכוח. אבל עוד עם הקהל, כאילו, זה מקפיץ אותך ברמות. וואלה? אני מתה על זה. את אוהבת את זה? אני דווקא חשבתי שזה משהו שיכול להוציא אותך מריכוז. לא, כי אני בסופו של דבר עושה את זה בשביל להופיע, בשביל להראות לקהל, שכאילו שהאנשים יאהבו ויתחברו ויהיו עם דמעות בעיניים, התרגיל מרגש. וואו. כי אני עושה את זה בשביל הקהל. אני באליפות העולם הזאת רק בכיתי, כאילו רק בכיתי, חד משמעית. עם הכדור הזה ועם איזה רגש, כאילו קודם כל את מאוד מאוד יודעת להביע את עצמך, את מאוד ארטיסטית. נכון. החוקה הזאת מאוד מתאימה לך אגב. זה משהו שלא רק אני אומרת, אבל כל תרגיל שלך את באה ואת באמת באמת מרגשת, כאילו את יודעת לגוע בלבבות של אנשים, כאילו באמת, בקטע כזה, אני כאילו לא רוצה להגיד סתם, אני באמת מתכוונת לזה. וזה מאוד מאוד, זה משהו שלא לכל מתעמלת יש את הכישרון. כאילו, אז נורא נהניתי לצפות בך. אז נו, 2023, אליפות עולם, ספרד. אליפות עולם, אני רק זוכרת, כאילו, בגמר בסרט עליתי. וואי, מה שהיה שם. הפלתי אותו בסוף, סיימתי בלי סרט, זה היה הכי שתי בארץ. זה היה קודם כל הכי שובר לב. זה שבר לי את הלב. זה שבר, כי עשית הכל מושלם. וכאילו, ובכללי, בגלל השנה הקשה הזאת, גם הרגע שאני לא בשיא באליפות עולם הזאת, כאילו, זה היה נורא התנדנדתי, כזה תרגיל אחד עם נפילה, אחד בסדר, אחד, כאילו, לא יצאתי והצלחתי לעשות את כל התרגילים שעשיתי, כאילו, וואו, כמו חלק מהבנות שם. אני זוכרת שיצאתי מסרט ונורא התבאסתי, ואני חושבת שזה פעם ראשונה שכאילו, שאני כבר הייתי מוכנה להרים ידיים, וכאילו, ועשיתי כבר את הקריטריון. אז אמרתי לה, הילד, כאילו, יצאתי מהתרגיל, ואמרתי לה, הילד לא רוצה לעשות הגמר קרב רב מחר. די. אמרתי לה, עשיתי את הקריטריון לאולימפיאדה, כאילו, השגנו את המטרה שלנו, עשינו מה שהיינו צריכות. עשינו את זה. כן, ואמרתי לה, זאת הייתה המטרה שלנו לתחרות הזאת, כאילו, אני לא רוצה. וגם, עוד פעם, היא שם בשבילי, היא לא נותנת לי לוותר, היא לא מוותרת עליי, והיא אומרת לי, לא, את יוצאת, את עושה, והיא אמרה לי, פשוט תנקי את הראש. אמרה לי, בלי מחשבות מיותרות, בלי מדליה, לא מדליה, תצאי, תהני. היא אמרה לי, תצאי, תראי את הקסם שלך לאנשים, וזהו. ואת תראי שהכל יהיה בסדר. והיא באמת נתנה לי נורא כוחות בשיחה הזאת. כאילו, היא ממש עוד פעם, הייתה שם בשבילי,
שעוד פעם זה מראה כמה התפקיד של המאמן הוא כל כך חשוב, שאם לא היה לי אותה, ואם היא לא הייתה שם, אז כנראה אני לעצמי כן הייתי באיזשהו מקום מוותרת. ואני אומרת עוד פעם, איזה מזל שהיה לי את הילד, שכאילו שלא תיתן לי, והיא תהיה שם בשבילי, והיא תרים אותי ברגע הקשה הזה. לגמרי. אז גם באליפות העולם הייתה לך נקודת שבירה שלא רצית בעצם, כן. שרצית להרים ידיים, אמרת, אוקיי, עשינו את המטרה, השגנו את הכל, מה עכשיו אני אעלה עכשיו לקרב רב, גם ככה הפלתי, גם ככה. וזהו, ואז הגעתי לגמר קרב רב, וזה כאילו בהכי אנרגיות טובות, והגעתי רגועה. הכי ראו את זה גם. כן, הגעתי רגועה, ואמרתי כאילו, אני נהנית. אמרתי, אני לא אכפת לי מה קורה, כן מקום, לא מקום, כאילו, לא אכפת לי מאחרות, עושות, רק זה בעצמך, תהני. ואמרתי, ידעתי כבר איפה ההורים שלי יושבים, כי קלטתי אותם בגמר בסרט. אין על ההורים שלך. ואמרתי, כאילו, תעשי בשבילם. הם הגיעו לכאן, הם הגיעו לראות אותך, הם הגיעו כאילו ליהנות מהתרגיל שלך. אמרתי, כאילו, תעשי בשביל האנשים שאוהבים אותך. וזהו, בגמר כאילו קרב רב, כבר כאילו היה רועש פי מיליון, נראה לי. וואי, כן. את יודעת שאני הייתי בקלוז' נפוק השנה שעברה, וראיתי את ברזינה, את פולינה במעלית, אז אמרתי לה, לא במעלית, בסאבווי הזה. כן. ברכבת התחתית, אחרי שאליפות אירופה יצאה, לא יודעת, ליהנות, לא יודעת מה היא רצתה לעשות שם. אז ראיתי אותה, ואמרתי לה, וואי, איך היה לך בוולנסיה, וכאילו להתחרות בבית, זאת אומרת, אני לא שמעתי כלום. אני עליתי לתרגיל לעלות, ולא שמעתי את המוזיקה שלי, אני לא ידעתי מה אני עושה. זהו, כן. כזה, לנו לא היה כמו אצלה רעש, אבל עדיין היה ממש... וואי, היא בכלל אכלה אותה. כן. וזהו, ואז כאילו, אני יוצאת לתחרות הזאת, כל תרגיל מחדש אני נהנית, וכאילו, כיף לי יוצאת לתחרות, כיף לי, ואחרי כל תרגיל מסתובבת להורים, עושה להם שלום, עושה להם לבבות לשם, ליציע של ישראל. חמודים. כן, וכאילו, ונהנית מהתחרות הזאת באמת, ואני מסיימת סרט, ואני כאילו, אני מבינה אוי, קטע. יש לי ממש סיכוי למדליה, כאילו. בוקר טוב, דריה. אמרתי, כאילו, החזקות עוד לא עשו, סופיה ודריה היו בסוף, אבל כאילו, ידעתי שיש עוד את ויקה. כן. מאוקראינה, שאמרתי שיכול להיות היא גם תזיז אותי, אבל אמרתי, אני עשיתי את המקסימום שלי, אז כאילו, תזיז, לא תזיז, אני את שלי עשיתי, כאילו, כל מה שהיה תלוי בי, לא שברתי את הרגל. ברוך השם, פו, די, אני לא רוצה עוד פציעות. היה סבבה. זהו, אנחנו יושבות שם, מתחבקות וזה, ואז כאילו... אחרי שעשית את התרגיל סרט. כן. אגב, ראיתי את התרגיל סרט שלך, ואחרי זה אתן יורדות לכיסאות שם. נכון. וצופות במתחרות, כאילו, בכל הזה. אז ראיתי אותך ואת סטילי יושבות אחת ליד השנייה, והיא שואלת אותך שאלות, ואת כאילו חיבקת אותה לדעתי, וראיתם את רפאלי נראה לי. מה הקשר שלך עם סטיליאנה? כאילו... אנחנו חברות, כן, כאילו... אני אוהבת כאילו את הבנות גם, אני אוהבת את סופיה ודריה ואת סטיליאנה, ויצא לי לדבר עם כולן, והן כולן כאילו ממש חמודות, אף אחת לא סנובית או מתנשאת או משהו, כאילו יש בינינו אווירה באמת ממש טובה. ברור שבתחרות עצמה, כשמתכוננים ויוצאים למשטח, אז אין אינטראקציה בכלל. לא, בוודאות אין. אבל כאילו כשאת מסיימת את התחרות, או את רואה אותם במלון, או פוגשת אותם אחרי זה ברחוב, או... לא יודעת, פשוט ראיתי את הקשר שלך ושל סטילי, ואמרתי, איזה חמודות הם. איזה חמודות. אז זהו, עשית קריטריון, ואת מבינה שאת בעצם מקום שלישי, מתי את מבינה את זה? לא מבינה את זה. את לא מבינה את זה? כאילו מבינה את זה כשהנשיא מתקשר. הוא עוד מתקשר אליי, ואני עושה כזה, מי זה? כי אני לא מבינה מי מדבר איתי. זה ידע שזה הנשיא, תקשיבי. אוקיי. את מיוחדת ברמות. רגע, אז באמת מתי נופל לך האסימון שאת מקום שלישי, רק כשהנשיא מתקשר אלייך? בוקר למחרת. כאילו כשאני מתעוררת והמדליה עוד על השולחן, אני עושה, זה אצלי. היית מאמינה שתעשי את זה? לא. לא האמן. נראה לי עד היום את לא מאמינה שזה קרה. וואו, האמת שזה עשית את הבלתי יאומן. תמיד יש משפט שאומר, המאמין בבלתי אפשרי יעשה את הבלתי יאומן. אז נראה לי שאת כאילו, האמנת בעצמך שאת יכולה לעשות את זה? אני חושבת איפשהו. לא. אולי זה היה מוחבא אצלך. אולי זה היה בתת מודע, אבל אני לא חשבתי על זה בכלל. כשאני אומרת שלא חשבתי על מדליה או לא כיוונתי לשם, אני כאילו הכי אמיתי. לא כיוונתי לשום מקום. אני אף תחרות לא מכוונת למדליה, לא משנה לאן אני יוצאת, כאילו אפילו להכי קטנה, אפילו באליפות ישראל, אני לא מכוונת לשום מקום. אני באמת מנסה לנתב את כל האנרגיה שיש לי, ואת כל מה שאני יודעת לעשות, ללהראות את הקסם שלי, כמו שהילת אומרת,
לגעת באנשים, לגרום להם להתרגש, וליהנות אני בעצמי ממה שאני עושה. בסופו של דבר, אני עובדת כל כך קשה באולם, בשביל להראות את זה אחרי זה בצורה יפה כל כך. זה הקסם של הספורט הזה, כאילו, שאף אחד, זה נראה כל כך קליל וכיף ויפה, זה לא. שכאילו אנשים לא יודעים מה קורה מאחורי וזה הקלעים. בסדר, שלא ידעו, כאילו זה לא חשוב. הכי חשוב. למה את חושבת שזה לא חשוב מבחינתך? כי כל ספורט הוא קשה, ולכל ספורט יש את הקושי הפיזי או את המנטלי שלו. כאילו, זה לא, אנחנו לא מיוחדות בקושי הזה. הדבר היחיד שאולי כאילו התעמלות שונה זה השעות שמתאמנים, הכמות. כן, אבל זה גם, כאילו, כמו שאת יודעת, תמיד, כי זה גם לא משנה, תמיד תגידי כאילו עבודה קשה, אבל אין דבר בחיים שאת תשיגי בלי עבודה קשה. חד משמעית. אז זה לא באמת, זה לא משנה. טוב, זה כבר ראש של מתעמלת אומנותית. זה כבר משהו שתמוע בך איכשהו. טוב, אז את זוכה בעצם בערד בוולנסיה, היונה הלבנה שלנו, כמו שאורית אומרת. ואוקיי, ואת קמה בבוקר, את קולטת שיש לך מדליית ארד מוולנסיה, או ש... כן, ולא יודעת, ישר רציתי לטייל עם ההורים. אוקיי, בספרד, ישר, יאללה, מה רע, איך היה שם? מה, היה כיף רצח, היה יפה, כאילו, אכלתי איתה. איזה יופי. היה ממש כיף. נהנית. ואז הלכנו לגמר שהקבוצתי, צפיתי גם נהניתי, אני אוהבת גם לצפות בהתעמלות. נכון. ואז מתחילה עונת 24. כן. עונת אולימפיאדה. קשה. קשה מאוד, נכון? איך את מתכוננת לעונה הזאת? גם באה כאילו, באה בראש של, יאללה, כאילו זאת השנה הכי חשובה שהייתה לי עד עכשיו, ונותנת את כל הכוחות, כאילו אני אומרת לעצמי, את לא יכולה לשחק כלום, לא כוח, לא זה, כאילו... נותנת את הכל. תני הכל, תנוחי אחר כך. כאילו, בדיוק. עכשיו את עובדת. יש לך שנה. יש לי שנה לתת את הכל. עכשיו, עליי אישית, המלחמה מאוד השפיעה. גם כי יש לך עדיין אח שלוחם בעזה? כן. עכשיו ברוך השם כאילו בבית. ברוך השם. שלא יצטרך שוב ללכת לשם. כן. אז, אוקיי, אני זוכרת ה7 באוקטובר, מתעוררת בבוקר, יש אימון בוקר, יום שבת. ישנתי בבית, כי יום שבת, ימי שישי הייתי ישנה בבית. ויש אימון בוקר, ואוקיי, צריך לצאת. עכשיו אני מתעוררת בבוקר, ומתחילות האזעקות, ועכשיו זה היה לדעתי שעה רצוף, כאילו שזה לא הפסיק. ואני לא יכולה אפילו ללכת לחדר להתלבש שנייה, כאילו, אז אנחנו יושבים בממ"ד, ואני רושמת לילד, כאילו, הודעה של, הילד יש ממש אזעקות אצלנו בראשון, אני לא יכולה לצאת כרגע מהבית, אבל אני אהיה מוכנה לאימון, וכשהפסיקו האזעקות אני אצא ואני אגיע, אבל אולי אני אחר קצת. אני מקבלת ממנה הודעה, שערי בבית, אין אימון, כאילו, ביטלה לכולם. ואז כאילו, כשביטלו אימון, הבנתי שאולי משהו לא תקין, כאילו משהו לא רגיל. עכשיו, באותו רגע גם לא הבנתי את גודל האסון שקרה, כי אני גם רושם לחברות שלי, וואי, רק שלא יבטלו לנו את החופש ביום שני, כי יש לי תור לגבות, כאילו, וחיכיתי לו מלא, משהו כזה, כאילו, משהו הכי הזוי ולא קשור. ואז מתחילות להגיע התמונות והחדשות והעניינים, ומבינים שזה הרבה יותר גדול מזה, ואנחנו שבוע בבית. כאילו, לא יוצאות מהבית, מתאמנות שם, שולחות אימונים, כאילו, כל אחת מה שהיא יכולה לעשות. אחרי שבוע אנחנו חוזרות לאולם, וזה הדבר הכי מוזר, כאילו, זו האנרגיה הכי מוזרה שהייתה באולם אי פעם. כי כל אחת כזה כאילו מכונסת בעצמה, את יודעת, אין יותר מדי אינטראקציה אחת עם השנייה, כי כל אחת כאילו במחשבות. אני זוכרת שיכולתי להגיע לאימון, ולא פשוט לבכות עם עצמי. עכשיו כאילו, גם לא על משהו, ושואלים אותי מה קרה, וכאילו, ואני עושה... את לא יודעת להסביר. אני לא יודעת מה קורה לי, כאילו, ולמה אני ככה, וזה היה כאילו נורא קשה, הביאו לנו, המאמנות דאגו כאילו להביא פסיכולוגית, שקצת דיברה, קצת זה. אני, כאילו, לי כלום לא באמת עזר, כי הדאגה הזאת לאח שלך שנמצא בעזה ולוחם, זה כאילו, זה מעל הכל. כי את גם... את דואגת, אין מה לעשות, כאילו, כמה שלא תנסי להגיד, כאילו, לא משנה מה הייתי אומרת לעצמי, של כאילו תשימי את זה בצד, והוא בסדר, זה השפיע עלייך במהלך אימונים? שהיית חושבת על זה? בהתחלה מאוד, כאילו, שהייתי חושבת על זה המון. סתם, את יודעת, יכול להיות לא מרוכזת, פשוט כאילו לא מרוכזת, לא מצליחה לעשות תרגיל, כי הראש בכלל במקום אחר. כאילו, לא איתך, לא פה באולם. הילד הייתה כאילו מאוד מכילה, כן, היא הבינה וזה, והיא גם יודעת כמה הקשר שלי עם אח שלי חזק, וכמה הוא חשוב לי. סליחה. אז
היא ממש כאילו, היא הבינה, היא הכילה, והיא התחשבה בזה מאוד. נגיד בימים שהוא היה חוזר מעזה, נגיד, לא יודעת לכמה, יומיים, 3 שבוע, לא זוכרת. כשהוא היה חוזר, היא הייתה מאפשרת לי לישון בבית. כאילו, היא לא הייתה מכריחה אותי לישון בווינגייט. היא הייתה נותנת לי לחזור להיות איתו, עם המשפחה, עם הזה. בכלל, היא הייתה נורא גמישה בעניין הזה. אם הייתי מבקשת שאני צריכה לראות את ההורים, או לראות את אח שלי, היא הייתה נותנת לי. היא הייתה נותנת לך יד חופשית בזה. זה מאוד חשוב. כן, אז כאילו, אז זה היה קושי אחד. זה אמרת בחודשים הראשונים של המלחמה, כן. הרגשת מאוד מוזר באולם, וגם נורא דאגת על האח שלך. כן. מתי זה באמת השתחרר לך? מתי כאילו נפתחת יותר? אני חושבת שזה הכי השתחרר לי כשאני, דניאלה ואלונה, התחברנו כל כך, כאילו, וזה גם היה במלחמה, כי גם הם נשארו לישון בווינגייט. ואז כאילו היינו כזה שלושתנו, ונורא התחברנו, בעיקר בשנה האחרונה הזאת. אני בטוחה שהיו מלא צחוקים. היה מלא צחוקים. גם ראית את הטיקטוקים בטוח, שהיינו מעלות אצל אלונה בעמוד. כן, הכל. נורא התחברנו, וכאילו, ואני באמת, אני חושבת שאם לא אלונה ודניאלה, כאילו, הם חלק כל כך משמעותי בשנה הקשה הזאת, שאם לא היה לי אותן, כאילו, הם גם, הם תמיד היה לי גב, תמיד כאילו, ידעתי שהם שם בשבילי, לא משנה מה, בשנה הזאת. גם מצד החברות. זה נורא חשוב, החברות בספורט הזה, בעיקר בשנה הזאת שעדי כבר לא הייתה איתי, אז כאילו אמרתי גם מה, אני אהיה עכשיו לבד, כאילו איך אני אעשה את זה לבד. כן, אז היה לך באמת חשש לנסוע לאולימפיאדה לבד? לא, כי גם טסתי בנבחרת, ואני גם בקשר טוב איתן, אז לא הרגשת איזה שיהיה לי גם אותן. בסופו של דבר, הטסה זה לא לבד, זה עם הילד. לא, בוודאות, אבל מהפן הקטע שאת עולה להתחרות, ואת אישית היחידה בישראל, כאילו היחידה מישראל. אף פעם לא חשבתי על זה, כי כאילו אישית אחת, 2 אישיות, זה לא משנה, אני יוצאת לבד למשטח. וואלה, לא, פשוט שמעתי פעם אחת ראיון של נטע ריבקין, שהיא אמרה שאם נוסעים 2, אז זה יותר מקל. כאילו זה פחות לחץ. יכול להיות זה יותר מקל, כי את עוברת דרך עם מישהי. כן, ואז בדיוק. כאילו מישהי מבינה בדיוק מה את עוברת, כן. ולא כאילו זה. אבל אני חושבת שאני, דניאלה ואלונה עברנו את אותה השנה בדיוק אותו דבר, אולי רק בחודשים האחרונים כבר לא, כשאותי ממש לקחו להכנה לאולימפיאדה, וכבר הייתי כאילו בנפרד מהם. עד אליפות אירופה, כאילו הייתם צמד. היינו ממש עברנו את הכל ביחד. גם היינו 3 הכי בוגרות באולם. כל השאר קטנות, רק אלון מג'וניור וזה, וכאילו, ואנחנו כזה היינו 3 הבוגרות, וטסת עם דניאלה לאליפות אירופה בבודפסט? כן, טסתי איתה כל השנה. נכון, סליחה. אבל האליפות אירופה זה היה ציון דרך מאוד משמעותי גם בשביל דניאלה, שהיא הייתה אלופת אירופה. בשביל דניאלה, כן, דניאלה כיכבה באליפות אירופה הזאת. ממש שמחה בשבילה שהיא הצליחה להראות את עצמה, כן. אני פחות באליפות אירופה, מה היה לך באליפות אירופה הזאת? אני רגע, ירענן את הזיכרון פה של הצופים בנו. דריה הגיעה באליפות אירופה, היא הגיעה ל4 מכשירים, נכון? נכון. עשית 4 מכשירים, ולא הצלחת לעלות לפודיום. לא. בתור אלופת אירופה, בטח שזאת נפילה בשבילך. אז בואי תספרי לנו בעצם גם על החוויה שלך האישית מאליפות אירופה הזאת, מה היה? באליפות אירופה הזאת באמת לא הרגשתי בשיא, לא הייתי במיטבי, עוד פעם הייתה לי פציעה ברגל, עוד פעם היה שם משהו עם השבר, כאילו. עכשיו, כל זה לא באמת משנה. אוקיי. כי לא לשופטות ולא לצופים, ולאף אחד הוא לא אמור לדעת את זה, וזה לא אמור לעניין אותם גם. זה נכון. אם אני יוצאת, אז אני צריכה לעשות הכל. אני צריכה לעשות את המקסימום. אם את זוכרת, בגביע אירופה לפני זה, או נמחקתי אוקיי. אם את זוכרת בגביע אירופה לפני זה, נמחקתי מהגמרים. אוקיי, נכון. פר מכשיר. אז נכון. זה כי הבנו שהרגל זה היה בגלל הרגל. אז כולנו דאגנו, אולי קרה באמת משהו, אולי זאת פציעה מאוד חמורה, אולי סתם רצו להוריד ממך חומס בגמרים. אז לא, באמת קרה. הרגל עוד פעם כאילו נפצעתי בה, עדיין לא כל כך סגורה מה בדיוק היה שם, אבל עוד פעם כאילו זה. אם אני הולכת לפי הכאב, אז עוד פעם כאילו נפתח שם משהו, אבל לא חשוב, ובסדר, והורידו ממני עומס לפני אליפות אירופה, עבדתי עוד פעם בישיבה, ואז בלי אלמנטים, וכאילו חשבנו שעד אליפות אירופה, אני כאילו הרגל כבר תהיה בסדר, ואני יכולה לעשות שם הכל. ולא, כאילו, זה היה נורא קשה, גם שבועיים לפני אליפות אירופה, שאת לא עובדת על הכל כמו שצריך,
סיכוי נורא נמוך שאת תציע תחרות ותעשי. כן. כי זה, את חייבת לעבוד, הגוף חייב לדעת. אז לקחת בחשבון שיכול להיות שבאליפות אירופה לא יהיה פודיום. לקחתי בחשבון, עוד פעם, אף פעם לא כיוונתי לשום פודיום באף תחרות, אבל רציתי לעשות טוב, ולא הצלחתי, לא עמדתי במסיבה של לעשות טוב. כאילו הרגשתי שהחזבתי את עצמי, את ההורים, את האנשים שבאו לעודד אותי וראו אותי, את השופטות, כאילו, את הילד, בסופו של דבר, את עידה. וזה נורא קשה, ההרגשה של כאילו, עוד פעם, היית צריכה לעשות טוב, משימה אחת יש, לצאת ולעשות מה שאת יודעת, ולא עשיתי מה שאני יודעת, אני לא יודעת מה עשיתי שם, כאילו, זה היה נורא מה שעשיתי שם. זה לא היה נורא, זה פשוט לא היה זאת לא הייתה דריה שאנחנו מכירים. זה לא הייתה אני, כן. כן. אבל גם, כאילו, גם שם, התמיכה הזאת של הסביבה ושל ההורים, ועוד פעם של הילד, שאחרי אליפות אירופה כזאת, לא להחליף אותי, כאילו לא לקחת מתעמלת אחרת, זה קרה דרך אגב לוויקטוריה. מה שקרה לויקה, שלקחו את הקטנה, לקחו את האיסיה והחליפו אותה. נכון. ואני לא יכולה לתאר לעצמי מה היא הרגישה, וכאילו ועוד אחרי, כאילו אני כל כך אסירת תודה לילד שהיא לא החליפה אותי, והיא האמינה בי עדיין, למרות האליפות, היא שמחה עליי. כאילו, ואחרי האליפות אירופה הזאת, שהיא המשיכה לסמוך עליי, שאני לא אחזב אותה, ואני אעשה מה שצריך, ואני לא אחזב את המדינה, וזו אחריות גדולה. אז גם, כאילו, אמרתי, אוקיי, אם היא סומכת עליי, אם היא יודעת שאני יכולה, אם היא מאמינה שאני יכולה, כאילו, מי אני שאני אפקבק בזה? כאילו, ברור שאני יכולה, כאילו, אני אעשה הכל. ואז היה לי שבוע ממש חופש, עוד פעם, לא עשיתי כלום, רק בבית, דברים שיכולתי לעשות, ועוד פעם, אחרי זה חזרתי לאימונים, וכאילו היה שם איזה קליק, משהו השתנה, ממש הרגל, כאילו, הרגל פתאום בסדר, גמור אפילו. ברוך השם. כן, והכל טוב, ואני מתכוננת לאליפות ישראל, קלוז', אולימפיאדה. שתי תחרויות עד האולימפיאדה. גם, הכנה מאוד אינטנסיבית, מאוד קשה, פיזית ומנטלית. לאליפות ישראל. אולימפיאדה. לאולימפיאדה, אוקיי, בסדר. כאילו, אלה סתם שתי תחנות בדרך לראות שאת בטוב, וזהו. כן. וזהו, והכל בסדר, ואנחנו עובדות, אני, הילד ועידה, כמובן עם עזרה מאלה גם, כאילו, תמיד הייתה שם גם. ממשיכה צמוד, 3 טיפולים בשבוע אצל נטלי, כדי לשמור על הרגל שלא תהיה פציעה נוספת, או חס וחלילה משהו נוסף. מעקב צמוד אצל אסף, האורתופד גם, כאילו הכל קיבלתי. קיבלתי תא לחץ כל יום, שזה כן, גם זה עוזר. נורא, מאוד, מאוד. אני חושבת שזה עשה דווקא את ההבדל הכי משמעותי, אני ברגל. יוצאת לאליפות ישראל פה בארץ, הכי כיף בעולם, כאילו אני אוהבת את הקהל שיש לנו גם כולם, כזה ממש הרגיש לי שחיכו לראות אותי, ונורא רציתי להתחרות פה ולהראות. באמת היה לי כיף. כמובן שאת אלופת ישראל באותה שנה, כאילו... כן. אלופת ישראל. יוצאת לקלוז', קלוז' גם, תחרות כבר כאילו ממש בסדר, מרגישה בטוחה, מרגישה שאני נראית בטוחה, הרבה יותר טוב מאליפות אירופה. חד משמעית. באמת מרגישה שאני כבר בטוב, וזהו. ויש לי כמה, 2, 3, ואנחנו טסות. פריז. וואו. איך ההכנה הזאת של 2-3 לפני הטיסה? הכי קשה. כן, הכי קשה. מלחיץ. מאוד. אני לא יודעת להגיד אפילו אם מלחיץ, אבל אני זוכרת שהיה לי שבוע לפני הטיסה, אימון מבחן. זה היה אימון מבחן הכי נורא שעשיתי בחיים שלי. לא הצלחתי כלום. שום דבר לא הצלחתי. נורא, כאילו, נורא מצפה מעצמך. רוצה להצליח, את רוצה כאילו להיות בשיא שלך באולימפיאדה, וכששבוע לפני את עושה אימון מבחן כל כך גרוע, זה נורא מוריד את הביטחון. ואת אומרת, אוי ואבוי, אולי אני לא מוכנה. למה זה היה גרוע מבחינתך? כי פשוט לא הצלחת שום דבר מהתרגילים? לבצע? לא שום דבר, אבל כאילו, אם הייתי עושה ככה באולימפיאדה, לא היה לי גמר. וזה גרוע, כאילו. כן. כיוונתם לגמר, את והילד. כן. כמובן. אוקיי. כיוונו גם גבוה יותר. כן. בסדר. ובסדר, גם אחרי האימון מבחן הזה, פעם אף אחד לא מוריד ידיים, כולם ממשיכים לעבוד, כולנו, אני, הילד, עידה, הכל כאילו צוות, אנחנו ביחד. כבר כמה ימים לפני הטיסה עצמה, אימונים כבר טוב, התרגילים הולכים חלק, אני עושה 3 נקיים בלי בעיה, כאילו הכל כבר, הכל כמו שצריך להיות כבר. ובסדר, אנחנו טסות, יש לנו עוד שם כמה אימונים, היינו בעיר אחרת, ואז עברנו לכפר האולימפי.
אוקיי. וזהו, ואז כאילו מתחילה חוויה שלשמה התכנסנו כל השנים האלה בהתעמלות. כן. כיף, כאילו נהניתי מכל רגע, גם בכפר, גם להגיע לא היית לחוצה. באולימפיאדה הייתי נורא לחוצה בתרגיל הראשון שיצאתי בכדור. אני לא יודעת מה זה ההתרגשות הזאת, אני לא עמדתי על הרגליים. וואלה. כאילו, ברמה כזאת, אני לא הצלחתי לעמוד על הרגליים, כאילו הרגשתי כמו קפצון כזה, וזה לא טוב, זה גם לא טוב, כאילו, תרגי, כאילו, ולא הצלחתי, ואת נכנסת לתרגיל הראשון לאולם, והוא ענק. כן. לא הייתי באולם כזה גדול אף פעם. וזה עוד, הבנתי שזה קטן יותר מטוקיו. כי אני בכלל לא יודעת מה הם עשו שם בטוקיו, אבל... אבל בטוקיו לא היה קהל. ולא היה קהל. זה נראה לי, נראה עוד יותר גדול בלי קהל. כן. אבל בסדר, ואני יוצאת, והוא עצום, וכאילו, ורועדות לי הרגליים, לא מפחד, כאילו באדרנלין, אני לא יודעת מה, מהתרגשות, ואני יוצאת, וכאילו, ובמקום להתרכז במה שאני עושה בתרגיל הראשון, אני מתרכזת בתרגעי, כאילו, את עוד שנייה עפה מהמשטח הזה, כאילו תנחתי. באמת, זה לא היה התרגיל הכי טוב שעשיתי, אבל לא הפלתי. זה היה חשוב. זה הכי חשוב. כן, בעיקר בחוקה ההיא, שכל נפילה כאילו מלא, מורדה כאילו. וזהו, ואז אני נמצאת תרגיל אחרי תרגיל, ואני מבינה שביום הזה, הכי חשוב זה להיכנס ל10 הראשונות. כאילו, הכי חשוב להיכנס לגמר, ומשם כבר נמשיך. לא הייתה תחרות כל כך טובה ביום הראשון, כאילו, הפלתי לא מעט את המכשירים, ועדיין נכנסתי לגמר. כאילו, זה היה מספיק בשביל להיכנס לגמר. ואז כאילו, את יודעת, אני עולה לגמר, ואני אומרת, טוב, זהו, אני כבר כאן. תני את תופעת חייך. הגעת למאני טיים. כן. עוד פעם, אין מחשבות על פודיום, לא פודיום, מדליה, טוב, לא טוב. את רוצה לעשות את תופעת חייך, ואת רוצה שיזכרו אותך. כן, את רוצה כאילו לעשות את מה שאת יודעת, ואת יודעת שאת יודעת לעשות את זה. בדיוק. פשוט לעלות, לעשות מה שאת יודעת, בלי לחץ, ולשרוף את המשטח. כן, אני רוצה שיזכרו אותי, אני רוצה שידברו עליי, אני רוצה שיגידו כאילו, היא הייתה וואו, בלי קשר שיזכרו אותך. ליש מדליה או אין מדליה, כאילו, כן. איך אפשר לא לזכור, כאילו, אי אפשר לא לזכור אותך, אי אפשר לשכוח אותך מבחינתי. אני רוצה דווקא לדבר על התרגיל חישוק שלך, שהוא היה מאוד מיוחד, כן. עם מוזיקה מאוד מיוחדת, מאוד שונה מהנוף. את התחברת למוזיקה? את אהבת את התרגיל עצמו? מאוד. מי בנה לך אותו? ג'וליאטה ביחד עם איילת, הם בנו לי אותו ביחד. את כל התרגילים הם בנו לי ביחד, אבל כאילו, את התרגיל הזה, זה היה הראשון שחיברנו, והוא היה בעיקר. נורא אהבתי את המוזיקה, כי היא הייתה שונה ומיוחדת, וכאילו היה שם גם חלקים חזקים, וגם היה שם כאילו את הפסנתר. נכון. כאילו... שאת שולחת אותו במומרנג, ואז על הרצפה, וזה היה מטורף. כי כאילו תרגיל נורא מיוחד, נורא יפה, וכאילו נורא אהבתי אותו. בין התרגילים האהובים עליי. בכל הזמנים? לא, נגיד אחרי הכדור של 2020. טוב שאני פה להזכיר לך. איזה תרגיל הכי, חוץ מהכדור על 2020, איזה תרגיל הכי התרגש ממנו, התחברת אליו, אהבת לבצע? נורא אהבתי את הפלומה בלנקה, כאילו, את העינה הלבנה. ב-2023, מאוד, כאילו. אני רוצה לשאול אותך שאלה, אבל אני מקווה כאילו, שלא, לא יודעת, שתרצי לענות עליה. את חושבת שאם היו מחליפים לך את תרגיל הכדור, אני זוכרת שבכל שנת 24, התרגיל כדור הזה לא הלך לך. כן. את חושבת שאם היו מחליפים לך אותו, היית כן מצליחה לזכות במדליה, או ש... אי אפשר לדעת. אי אפשר לדעת. אבל רצית להחליף אותו? לא. התחברת אליו, כאילו? אהבתי נורא את הכדור הזה, זה היה משהו שהוא לא רגיל בנוף, גם התרגיל הזה. נורא אהבתי את המוזיקה, ואני חושבת שמה שצריך לקרות קורה. כאילו בהכל. אז כאילו, אז הייתי צריכה להפיל, אז זה לא היה שלי, אז מה שקרה קרה, כי עוד פעם, אני מהצד שלי עשיתי את המקסימום. כאילו באמת, אני נלחמתי עד הסוף על כל קבלה, על כל כאילו, כל דבר שיהיה מדויק וזה, וכל מה שעבדנו עם איילת ועם עידה, וכאילו, אני מבחינתי נלחמתי עד הסוף, ואלה היו, כאילו, זה היה ביצוע טוב של תרגילים. אפילו אם את מזיזה שנייה את הנפילה הצידה, התרגיל עצמו בוצע בצורה מעולה, כאילו, כן. הוא היה נקי, לא נפלתי מאלמנטים, לא היה לי צעדים מיותרים, כאילו, כן. מהבחינה הזאת. לא, בטח, כן, אני סתם שאלתי. אז לא, אז כאילו, אז אני אומרת, יודעת, אם הייתי עושה
אם התרגיל באמת היה, לא יודעת, לא טוב, או מבולגן, או משהו כזה, אז אולי, אבל... כן. אבל איך ידעתי, גם שם היה לי פויטה עם המעבר הזה של הכדור, אז זה אלמנט שהיה לי בכל מקרה, אז אני לא חושבת שזה קשור לתרגיל. אוקיי. בסך הכל, יש לי פה שאלה מיעל. היא שואלת אם האולימפיאדה הייתה זיכרון חיובי בשבילך, בסך הכל, או שלא? לגמרי. כן? לגמרי חיובי. בסופו של דבר, את יודעת, כן, רציתי את המדליה ואין לי אותה, אבל זה החוויה של הכל, זה ההבנה שנייה שאת עם עוד 10,000 ספורטאים בסך הכל, שהם הכי טובים בעולם במה שהם עושים, ואת חלק מהם. אני חושבת איזה אחוז זה מכל האנשים שיש בעולם. בכלל עצם העובדה של כאילו להגיע לאולימפיאדה, שכאילו, לא יודעת, כן, אני מסתובבת ברחוב, וכמה כבר עוד יכולים להגיד כאילו הייתי באולימפיאדה או משהו כזה. הגשמתי חלום, כאילו הגעתי לאולימפיאדה, עליתי לגמר באולימפיאדה, כאילו... סיימת חמישית באולימפיאדה, שזה ההישג השני בטבעו. כן. לכל המתעמלות בישראל. יש את נטע רבקי, ניקול זליקמן, ואת, ואז לינוי. כאילו, כן, עוד פעם, כן, בסופו של דבר זה ספורט, וכולנו מכוונים להכי גבוה, וכיוונתי לא סתם, כאילו, זה מה שיכולתי לעשות. כאילו, זה לא, כאילו, לא בקטע של כאילו, עכשיו, לא יודעת, לעוף על עצמי או משהו כזה. הכי את צריכה לעוף על עצמך בעיניי. אני יודעת שיכלתי לעשות את זה ולא, אבל... אבל אין טעם להסתכל על מה לא. אני חושבת שאת צריכה להסתכל על כל מה שכן הצלחת לעשות. בדיוק, ובסופו של דבר, את יודעת, גם הספורט זה לא רק האולימפיאדה, זה גם כל הדרך זה כל הדרך, שלפני, נכון, לגמרי. אני חושבת שהדרך שלך במיוחד ספציפית, הייתה דרך מלאה עליות ומורדות, ואת סופר צריכה להיות גאה בעצמך שעברת את זה, כי זה משהו שהוא לא פשוט לעבור, ואת צריכה פשוט להסתכל אחורה, ולהיות גאה במסע שלך, כי זה מסע בפני עצמו, וזה לא רק האולימפיאדה. ספורט זה לא רק תחרות אחת שיוצאת, ולא על פי תחרות אחת, נקבע האיכות שלך כספורטאית. חד משמעית. אז לא, זה נזכר לי ממש כחוויה חיובית, וזה חוויה שנזכור לכל החיים. ברור. תספרי לילדים שלך שהיית באולימפיאדה. זה ילדים שיגידו, אמא הייתה באולימפיאדה. נכון. זה מגניב רצח. זה מגניב, זה אמא שהיא גברת על. אם הייתה לך אופציה לשבת עם מתעמלת לקפה, אם היית יושבת. וואו. מעולם. גם מפעם נגיד? גם מפעם. עם ממון. וואי. ממון זה... למה ממון? היא עברה דרך כל כך קשה, בדרך לאולימפיאדה שלה, שכאילו... שאם אני מרגישה שעברתי דרך קשה, נורא מעניין אותי לשמוע כאילו... מה היא עברה? מה היא עברה, כי גם הסרט שיצא עליה, היא לא מדברת. כאילו לא שומעים אותה מדברת, היא כל הסרט שותקת. ואת רק רואה כאילו בעיניים שלה את הניסיון הזה של ההתמודדות, ואני רק זוכרת שתמיד כשהיה לי קשה, תקופה קשה, אימון קשה, הייתי צופה בסרט, וכאילו, וזה נותן לי השראה, כי הייתי צופה, ואני אומרת כאילו, וואו, אם היא עברה את זה, כאילו, בסדר, שקט, כאילו לא קרה לך כאילו כזה, באמת. היו לך אימונים שממש חשבת לפרוש, בגלל מה שקרה באימון? לא. לא? כל האימונים שלך היו בסדר? לא, היו אימונים נוראיים. פשוט אף פעם לא היה מחשבה לפרוש. מה זה אימון נוראי מבחינתך? שכלום לא הולך כאילו? מבחינתי אימון נוראי זה כשאת מגיעה לאולם, וכולנו בני אדם, ואין לך מצב רוח, ואין לך כוח, ואין לך כאילו את הראש לאימון. זה כאילו להילחם בעצמך על זה של כאילו להיכנס לראש הזה שנייה של האימון. של כן, את עכשיו תהיי 10 שעות באולם, ואת צריכה לסיים את 10 שעות האלה, כאילו. וזה עובר לך מהר? וזה לא הולך, וכאילו ואת לוקחת מכשיר ראשון, ויש לך משימה, ואת לא מצליחה לבצע אותה. איזה משימות יש לצורך העניין? זה נורא משתנה, אימון, תקופה, כאילו, נורא חשוב באיזה תקופה, תחרויות, או אימונים, או זה. לי לפני האולימפיאדה, הייתה תקופה שהייתה לי משימה לעשות 5 מ-5. מה זה אומר? 5 פעמים ברצף, תרגיל נקי. כאילו, עוד פעם, אם את עושה 4 ברצף נקי, ואז בחמישי יש לך איזה טעות, 0. מההתחלה. הייתי יכולה גם להגיע לאיזה 24 תרגילים. וואו. אז יש איזושהי דינמיקה בינך לבין המאמנות, שאת צריכה לעשות משימות מסוימות, ואם לא, אז את כאילו עושה הכל מחדש. כן. נותנים לך משימה, לא ביצעת, עד שלא תבצעי, את לא מחליפה. ברור, אבל רק ככה מצליחים.
נכון, נכון. נראה לי המילה תחליפי, זו המילה הכי כאילו כיפית בעולם, למתעמלות אמנותיות, נכון? תחליפי מכשיר. תלוי לאיזה מכשיר את מחליפה. איזה מכשיר את הכי לא אוהבת? אין לי מכשיר שאני לא אוהבת, אבל המכשיר שהכי היה לי קשה באימונים היה סרט. די, באמת? אני לא יודעת למה, לא הלך לי סרט ואימונים, לא משנה מה, תמיד כאילו סרט זה ככה בעיניים. אוי לא, כאילו עוד פעם סרט, נכנסים כאילו עוד פעם ללופ הזה. שזה גם, כאילו זה היה נורא קשה של כאילו, אוקיי, לא מצליח לך שבוע ברצף, את לא מצליחה לעשות סרט באימונים, את לא יכולה להיכנס לראש הזה, את חייבת להגיד, לא, היום יצליח, לא, היום אני אעשה, היום כאילו יהיה בסדר. זה גם, זה עבודה כאילו נורא קשה על עצמך, לשכנע את עצמך שאוקיי, היום את עושה. כן. ויש לי משימה, תעשי כאילו 3 מ-3, תרגיל נקי. בסרט? מה? איך? זה לא אפשרי. אפשר להישאר גם 2.5 על אותו מכשיר ועל אותה משימה, אם את לא מבצעת את מה שצריך. אבל בסוף את מבצעת. אבל בסוף אני מבצעת. בסוף באולימפיאדה אני עושה את התרגיל שצריך לעשות. נכון, זה קודם כל. זה היה שווה הכל. תרגיל באולימפיאדה סופר מרגש. עם החמסה שיש לך פה, שהייתה לך עם הבגד, זה היה עם הסרט האדום, ממש כאילו אהבתי ממש. זה מרגש ראו שהתרגשת ויצאת מהמשטח ואהבת כאילו, וגם אני אהבתי עלייך. אם כבר מדברים על הסרט של 24, אני זוכרת שהייתה החלטה אחרי המלחמה להחליף לך את תרגיל הסרט. הוא היה אמור להישאר לך של 23 ל-24, נכון? לא. הוא תמיד היה צריך להשתנות לך? לא, כאילו... היה לי עוד תרגיל שאף אחד לא ראה. זה סרט עם מוזיקה אחרת בואי תגידי לנו מה המוזיקה. וואי, זה גם היה איזה, כאילו, היה שם המון מילים, שגם קשור ליחסים בין בני אדם, וכאילו... וזה כן, זה היה באיזשהו מקום על המלחמה, והיינו במחנה אימונים בהונגריה, והשופטת שם, אריקה, היא אחת השופטות הבחירות, אמרה כאילו, תחליפו, זה פוליטי וחבל. כאילו, לא יאפשרו לכם. בגלל המוזיקה. כן. אז אמרנו, והשיר למעלות תמיד הייתה אופציה. כאילו... גם לפני המלחמה? לפני המלחמה רצינו את זה, ניסינו לכדור, רצינו גם לסרט, אבל כאילו שום דבר לא הסתדר, כאילו זה היה בסדר, אבל זה לא היה זה. ואז כאילו אחרי המלחמה החלטנו נשנה את התרגיל הזה, כי עוד פעם, נטו משיקולים של כאילו אי אפשר לצאת עם שיר פוליטי, כי את לא יכולה להביע את העמדה שלך, או... כן. אסור. בטח, אסור. אפשר להוריד על זה נקודות. כן. אז אמרנו נשנה לשיר המעלות, הוא גם מרגש, הוא גם נורא ישראלי, נורא כאילו ייחד אותי, וזה ירגש כאילו את הקהל הישראלי, לראות תרגיל כזה. וזה זה ריגש את הקהל הישראלי לגמרי, אני גם העליתי אותו לטיקטוק נראה לי, ויש לי עליו מלא צפיות, אולי 1,000,000 אפילו. כן, היית מאמינה? וכולם כתבו בתגובות, איזה מרגש, ווואו, איזה יופי. אבל לא ידעתי שהשיר הזה היה אמור להיות לך גם בכדור, כאילו, אמרת ש... ניסינו אותו על כל מיני תרגילים. ב-23 או ב-24? 24. זה תמיד מעניין אותי, הבחירת מוזיקה של תרגילים, ואיך זה נעשה, וכוריאוגרפיות, ומה קודם, מה בא עם מה, ומי חושב על המוזיקות האלה בכלל. כולם מחפשים את המוזיקות. כולם? אמא, אני, הילד, עידה. וואלה, גם אמא שלך אחראית על זה? אמא שלי הייתה מאוד כאילו מושקעת במוזיקות שלי. וואלה. באמת, אני חושבת רק ב-2023, כן? 2023 זו הייתה, אולי 2022 גם. לפני זה כל הג'וניור, אמא הייתה, כל הג'וניור זה מוזיקות שאמא מצאה. איזה מוכשרת. כן. אין על ג'ני, כל הכבוד ג'ני. אני נגיד, יכולה להגיד על עצמי שאני הכי אהבתי את התרגיל וואלה שלך, של 22 כמובן, ואת כל הסט של 22 בתכלס, ו-23, אני אוהבת את כל תרגיל שלך, אני לא יכולה לבחור. זה קשה לי לבחור. זה כיף. זה כיף מאוד. וואו. איזה מתאבלת מדהימת. אין לי יותר מדי, כאילו, אני לא יודעת, אני לפעמים כשאני מתרגשת, אני לא יכולה לדבר. אז אני לא יכולה לדבר עכשיו. אל תתרגשי. אני מתרגשת, כי זה מרגש אותי לראות פתאום את דריה אטמנו ואימולי. אני מגזימה, כי זה כיף. את תרצי לאמן בעתיד? לאמן. אולי בנות קטנות. אוקיי. את לא תרצי כאילו להתעסק עם בנות יותר גדולות, כאילו? ברמות אולימפיאדה. אני יודעת כמה זה קשה, כאילו. כן, זה כאב ראש גדול. זה עבודה מאוד קשה. מאוד. כן. למה את חושבת שהיא קשה, אבל? כי אני ראיתי את המאמנות אצלנו באולם, הן עובדות נורא נורא קשה. למה הן עובדות קשה? תסבירי. אני יכולה להגיד, נגיד על הילד. הילד לא נחה. ההבדקה, כאילו,
באימון היא עובדת, היא מגיעה הביתה, היא חושבת על התרגילים, היא חושבת מה אפשר לשנות, מה לעשות יותר טוב, היא חושבת על תנועות, על מוזיקות, על... הראש שלה כל הזמן עובד, הוא כל הזמן עסוק. נטו בהתעמלות. כאילו, כן. וזה נורא קשה, שאם אני יכולה להרשות לעצמי להגיע לחדר וללכת לישון פשוט, אז כאילו, אז לא, כי כל הזמן חושבת איך אפשר לשפר אותי עוד, ואיך אפשר כאילו להעלות אותי עוד. היא רצתה שתבואי לאמן בווינגייט? אחרי אולימפיאדה? לא נראה לי, יש שם מספיק מאמנות. אני מיותרת. את בקשר איתה או ש... בטח. כן? כן. איזה יופי. אמא שנייה שלי. אמא שנייה? שאני בקשר איתה. מה, את כאילו, איך הקשר מתנהל אחרי אולימפיאדה? כאילו, תמיד עניין אותי בין מאמנות, בין מתעמלת למאמנת. מה, היא אומרת לך, תחזרי לאולם? לא, הוא יותר, הוא נהיה יותר רגשי כזה, הוא נהיה, תמיד כאילו, תמיד היה לי כזה קשר שהוא קצת אחר עם הילד, והוא היה כאילו יותר רגשי, כי גם אני נורא רגישה. וגם היא רגישה או ש... כן, כנראה, לא יודעת, אבל אני נורא רגישה, והיא אף פעם לא יכלה באמת לעבוד איתי, כמו שנגיד היא עבדה עם לינוי, כל מתאמנת דורשת, כאילו, עבודה אחרת וגישה אחרת. נכון. ואני לא כמו לינוי, כאילו, עם לינוי הייתה גישה אחת, ואיתי היא למדה כאילו גישה אחרת, כאילו, שתתאים לי. מה הגישה? שברירית קטנה. קטנה לדין. סתם, לא, אבל כן, כאילו נגיד אם לינוי הייתה צריכה ממש יכניסו אותה, נגיד אם לינוי היה צריך להכעיס כדי שתעשה טוב. כאילו לכעוס עליה? להכעיס אותה, שהיא תרצה לעשות טוב, כאילו, שהיא תרצה להוכיח, יודעות מה? כאילו, עכשיו אני אראה לכם איך אני עושה כזה. לא, אותי לא היה צריך, כאילו... זה לא בעצבים איתי. לא, איתך זה... לא, אני רגועה. היא מלא, איתך זה לא... ברור שלפעמים היה צריך לתת איזה צעקה שתעיר אותך, וכאילו, שאני אטפס על עצמי, אבל ככה העבודה שלנו הייתה מאוד רגועה, היא לא הייתה צועקת עליה יותר מדי, ולא... אני מתארת לי, אני חושבת שאם מישהו מרים עליך את הכל, את ישר בוכה. לא, אני לא בוכה. אוקיי. אני יודעת להתאפק. בא לי לשבת איתך עוד שעתיים ככה, אבל נראה לי שיגמר לנו הזמן כבר. כן. כן, נראה לי ששעה ו6 דקות זה מספיק. זה מספיק. כן. אז נסכם את הפרק הזה. קודם כל, תודה רבה שבאת, שמחתי לארח אותה. מה, אני שמחתי להגיע. כן, שמחת? כן, ברור. איזה כיף. אם יש אופציה לעוד פרק, אני מאוד אשמח אם תבואי ונשב עוד ונדבר. יש המון נושאים לדבר עליהם שלא יכולים לאגד אותם בשעה אחת. כן. אז שמחתי באמת להיות איתך ולארח אותך, ונתראה בפרק הבא, נו יאללה, אין לי בעיה. כן, את תבואי? יאללה, אז על מה נדבר בפרק הבא? טוב, זה רק לפרק הבא. אני אכין. תעשי להם. תקשיבי, חצי מהשאלות שכתבתי פה לא שאלתי אותך. כן, כי אני לא סתמתי את הפה. לא, אבל זה טוב, אהובה שלי, זה הכי טוב בעולם. רציתי לשאול אותך מה התרגיל שהכי התחברת עליו מהסייקל של האולימפיאדה, ולא שאלתי אותך על זה. סרט. אבל למרות שאת לא אהבת סרט. אהבתי את התרגיל. את התרגיל. לא אהבתי לעבוד עליו באימונים, הוא היה קשה. אוקיי, שאלה נוספת, האם הייתה לך יד חופשית לפעמים בבניית כוריאוגרפיה לעצמך? לא לעצמי, אבל כאילו, כן הייתי אמורה להפעיל את הראש ולהשתתף. אוקיי. זאת תמיד הצליח לי. אוקיי. אני לא הכי מוכשרת בזה. אוקיי, איך הייתה עבודה עם קנטלופי? מעניינת. כן. איך היה מבחינתך, טוב, את זה כבר שאלנו עם אחיך, האם הרגשת תחושת פספוס של ילדות במהלך האימונים שלך בחיים? זה גם תשובה ארוכה, את רוצה שאני... אין בעיה, בבקשה. אין בעיה, מה הם ישמעו ככה? לא נורא, יאללה, יש לנו. אוקיי. זה לא תחושת פספוס, אבל זה כן כאילו כל הילדות הבנתי שאני עומדת לוותר על משהו, כי ברגע שאני נכנסתי, כאילו בואי נגיד, מה זה ילדות להגדיר? אני הייתי יוצאת לטיולים שנתיים והצגות והכל, והיו לי חברים והייתי הולכת להם מהולדת, עד גיל 14 לדעתי, ואז כאילו בגיל 14 את כבר יותר בוגרת, ואת בהבנה שכאילו, אוקיי, כאילו, יש לך עכשיו את ההתעמלות לעשות, ואחרי זה תעשי מה שבא לך אחרי ההתעמלות, כי כל השאר יחכה, כל השאר יהיה בסדר, אבל כאילו את ההתעמלות זה או עכשיו, או שאת לא עושה. ואני, בראש שלי, אני גם בן אדם נורא מקובע, אז כאילו אמרתי, אני עכשיו את כולי מקדישה רק להתעמלות, וממש הכנסתי את עצמי למין קובייה כזאת של ההתעמלות, שאני לא זזה, לא ימינה, לא שמאלה, כאילו לא מסתכלת לצדדים, לא מעניין אותי אף אחד. כי את פרפקציוניסטית. זה כן, מוגזם קצת, זה גם, אני לא בטוחה שזה היה כל כך נכון,
זה מה שהיה. אז אין תחושה של פספוס, כי אמרת שהכל יחכה. וכן, והכל יחכה. וכאילו, ואני אספיק עוד את הכל, ויהיו לי חברים, ויהיו לי חיים, אבל זה לא יהיה לי אחרי זה. נכון, לגמרי. טוב, יאללה. שמחתי לדבר איתך, דשה. תודה רבה, דריה תמנוב, ואנחנו נתראה בעוד פרק שנעשה איתך. בשמחה, באהבה, אני מתה עלייך. יאללה, ובואי נתחבק.